חזרנו לחיות בריא, איתי באולפן דוקטור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות הרפואית, ואלון גל. כאמור, אתמול צוין בישראל ובעולם יום ללא עישון, ולאחר ששמענו על הנזקים, הגיע הזמן להתחיל לדבר על אחרי, על הגמילה, וגם על מניעה, הסברה. אנחנו אומרים שלום לדוקטור מיכאל ויינפס, מומחה לרפואת משפחה ולגמילה מעישון, ודוקטור עמית רותם, מומחה לפסיכיאטריה וגמילה מעישון בקופת חולים מכבי, וממייסדי העמותה הרפואית לגמילה בעישון בישראל. מאיפה להתחיל? יש הרבה מה לומר. אני רוצה אולי להתחיל איתך, דוקטור רותם, ולשאול אותך, מה בכלל יש בסיגריה שכל כך מזיק? אנשים חושבים שהבעיה היא הניקוטין. זה לא בהכרח. תראה, סיגריה, כמו שחברות טבק בעצמה מגדירות, יש בה שני מרכיבים. המרכיב ההורג והמרכיב הממכר. ביחד, חבילה. הניקוטין, התפקיד שלו, שלא יוכלו להפסיק לעשן. אם היה רק ניקוטין, אני מניח שגם לא היינו מדברים פה באולפן הזה. משום שהנזקים של ניקוטין טהור הם יחסית זניחים למה שקורה בכל החבילה הזאת של הטבק. שמה יש בחבילת הטבק? עכשיו, אנחנו יודעים ממשפטי הסיגריות הגדולים שהיו בשנות ה-80, 90, עדיין ממשיכים בארצות הברית, על יותר מ-4,000 חומרים שונים, מהם למעלה מ-50 קרצינוגנים, זאת אומרת גורמי סרטן, וזה אנחנו יודעים במעבדה. אנחנו לא עושים ניסויים על בני אדם עם סיגריות, זה אסור. עכשיו, חומרים כמו אצטון ו-DDT וניקל וקדמיום, אנחנו יודעים על אמוניה. מפעל כימי ענק. לגמרי, אתה יודע, אתה יכול... שמכניסים כל הזמן לתוך הגוף, לתוך הריאות. נכון, אני לא מזמן עשיתי קבוצה במכתשים בדרום, הם אמרו, אנחנו מייצרים את זה פה. למה אתה עושים את זה בסיגריות? מה עם לייט? סיגריות לייט? גאווה ישראלית. סיגרת לייט הוכחו כתרמית, תרמית גדולה מאוד. ויש פה, זה באמת ככה, אפשר לעשות עם זה תוכנית שלמה, אבל קודם כל, איך ייצרו את הלייט? א', אמרו שבוא נשים פחות ניקוטין. לייט, אגב, זה דיאט ככה, זה לקוח מעניין המזון. כאילו זה בריא יותר. כאילו בריא, כאילו זה 5%. קיצור, מה שקרה שם זה אנשים שהיו צריכים את הרמה המסוימת של ניקוטין כי הם מכורים, ישנו יותר בשביל לספק את הרמה הזו, ואמרו לעצמם, זה בסדר, זה לייט, ולמעשה הוציאו יותר כסף. זה הפתרון, זה הדבר העיקרי. דבר שני, היו סיגריות לייט שבהם עשו חורים קטנים בפילטר, שמשם יצא יותר לכאורה העשן ולא יגיע לפה. רק חברות טבק שכחו שאיך מחזיקים סיגריה בפילטר, וזה סותם בעצם את כל החורים, וזה לא משמעותי בעצם כל התרגיל הזה. הגיוני? הגיוני לך? בטח. תקשיב, אתה מעשן לשעבר. כן. רוב המעשנים רוצים להפסיק לעשן. נכון. כמות תכבדת מהן. כולם לדעתי. למה לא מצליחים? אני בטוחה שאתה לפני שהצלחת, היו כמה פעמים שניסית ולא הצלחת. כולם. קודם כל, צריך לדבר על זה אם אנחנו רוצים לדבר באמת גם על הגמילה, אבל גם על המניעה, בשני המקרים מדובר על מחנה משותף אחד, שזה חוסר היכולת המוחלט של בני אדם לעמוד במילה שלהם ולקיים הסכמים עם עצמם שהם עושים. 12 שנה בבית ספר, אומרים שאין מספיק זמן, ואין מספיק שזה מורים, ואין מספיק תקציבים. בייחוד מה שאין מספיק זה שכל. משום שב-12 שנה מכניסים לנו במוח אין סוף מידעים שדורשים מאיתנו מערכתית לשכוח אותם ברגע שלמדנו אותם, כדי שיהיה לנו מספיק מקום בכלי הקיבול המטופש שנקרא המוח שלנו, לציטוטים הבאים חסרי הרלוונטיות, ואף אחד לא טורח ללמד אותנו לדוגמה את הקשר של מה זה אומר לקיים הסכמים, מה זה אומר להבין את המשמעויות של לקחת סיגריה ביד לפני שאני לוקח אותה, איך אני מתמודד עם לחץ חברתי, איך אני מקבל כישורים לחיים שלי שיעזרו לי לא להיכנס לזה ואחר כך גם לצאת מזה. אז הכל זה עניין של מילה? לתת את המילה שלי שאנחנו נגמלים? הגמילה, לא משנה באיזה שיטה השתמשו ולא משנה מה יקרו, שהכל טוב ויפה, אני לא נכנן, לא נגד, אני בעד. כל מה שעוזר לאנשים להאמין שהם יכולים להפסיק לעשן, זה דבר מצוין. בסופו של דבר, זה ההבנה והיכולת של בן האדם להגיד, תראי, המחלה הכי קשה של המין האנושי, המפותח, זה המחלה הזאת. אנחנו אומרים, סטטיסטית, בין 20 ל-30 פעמים ביום אנחנו מצהירים הצהרות שאין לנו כוונה לעמוד בהן. אבל אל תהיה כל כך פסימי. העובדה היא שהצלחת להיגמל מהעישון. ודאי שכן. אז בוא נלמד גם את האחרים. אז אני אומר, הלימוד הוא בסופו של דבר צריך להיות היכולת שלנו, ההבנה שכשאנחנו מוציאים את המילה מהפה, כמו אני רוצה להפסיק לעשן, להוריד את המילה רוצה, להפוך את זה כי המילה רוצה, המילה המסובכת ביותר ביקום, היא הכי מבלבלת אותנו, שהמילה רוצה זה כמו להגיד, אני בעצם לא מתכוון לעשות עם זה כלום. להפוך את זה לאני מתכוון לעשן, ואז לאמן את בני אדם... להפסיק לעשן. אני מפסיק לעשן. ולהבין מה זה אומר להגיד את המשפט הזה ברצינות, ומה זה אומר לה... בייחוד להבין מה זה אומר על כל תחומי החיים שלי, שאני לא מסוגל לקיים את ההסכמים שלי. דוקטור ויינפס, אתה מסכים עם זה? כל עניין של החלטה?
יש פה הרי התמכרות פיזית. קשה לי להסכים לחלוטין. אני חושב שאדם שבא לגמל מאישון מתמודד עם שתי בעיות עיקריות. אחת מהן זאת באמת ההתמכרות הפיזיולוגית, שאני כן רוצה לעמוד עליה קצת. ביחד עם זאת, יש גם את ההתניות שאדם עושה עם פעילות יומיומית שלו ואישון. לגבי ההתמכרות הפיזיולוגית, הניקוטין, כשאנחנו מאשנים, אנחנו מכניסים מהריאות למוח בצורה מאוד מהירה כמות של ניקוטין, שמגיעה לקולטנים במוח לניקוטין, והם משפילים חומרים במוח אחרים שנקראים דופמין ונורדרנלין. הדופמין הוא זה שמשרה עלינו את תחושת העונג והרוגע, הנורדרנלין מחדד אותנו, גורם לנו לערנות. אדם שמאשן רגיל לגרות את הדופמין והנורדרנלין יתר על המידה, וברגע שהוא מכבה את הסיגריה, עוברים 5 דקות, 10 דקות, 10 דקות, כל אחד איכשהו רגיל לעשן, והוא מתחיל להרגיש דחק, אי שקט. הוא צריך להתרכז מחדש, הוא ידליק שוב את הסיגריה. ואנחנו חייבים להתמודד ולתת מענה להתמכרות לניקוטין שאותו אדם שאותו אדם נמצא בה, ובשביל זה יש לנו עזרים פרמקולוגיים. זאת אומרת, קודם כל, זה ההתמכרות הפיזית, אנחנו נצא עכשיו לפרסומות, אנחנו נמשיך אחר כך לדבר גם על האלמנט הנפשי והמנטלי, וקשה להפסיק לעשן, כך אומרים, יש עוד הרבה על מה לדבר, פרסומות וחוזרים.